מה קורה חברים? זה סרטון ראשון שלי בערוץ. בסרטון של היום אנחנו נפתח הרבה לקי בלוקים. אפילו יש לי פה גם לקי בלוק סיקרט ארגנתי. אז יאללה בואו נתחיל לפתוח. ואני מזכיר לכם שכל מה שאנחנו נשיג בכל הלקי בלוקים וגם מהסיקרט מהכל, גם אם יצא לי פה לסיקרט, אתם תקבלו. באחד הימים הקרובים אני הולך לפתוח לייב ראשון. אז כל מה שיצא אני הולך לחלק לכם, אז שווה לכם להירשם לערוץ ולבוא ללייב. זה הולך להיות השבוע הזה או השבוע הבא. טוב, אז יאללה, נתחיל. יאללה, נתחיל בגולד. לגרנדה, או סיקסים, לגרנדה, או סיקסים, לגרנדה, או סיקסים. מקלדת! נייס. הבא בתור זה הטאקו. לא. כן, בואו נתחיל עם האדמינים. יאללה, זה. לגרנדה, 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 לגרנדה. זה, יאללה. קרוב. טוב, רוצים שנקרא לאח שלי לפתוח את זה? יאללה, יהודה, בוא. פתח, תלחץ ב-E. רגע, תלחץ פה. הנה, תלחץ על ה-E. ככה, תלחץ פה. כנראה שאין לך כרגע מזל. אני מקווה שבהמשך הסרטון הזה המזל שלך ישתפר. טוב. למה אני אתן לך עוד ג'אנס? יאללה, בוא פתח את זה גם. וואי. יאללה, פתח גם את זה. קרוקודיל! לא חשבתי שזה יקרה. טוב, בסדר. יאללה, אני אפתח עכשיו. עכשיו. לא מסתכל. יאללה, נפתח את זה או את זה. יאללה, את זה. לא, את זה. קרוב. זה קומה שנייה. יאללה, נתחיל. ממה נתחיל? נתחיל מהטאקו, נתחיל אחד. לא סלקי בלוק ואז טאקו לקבלוק. Los combinaciones, 6-7. עכשיו טאקו. וקוקודילו. הולי שיט! וואי, אנחנו מטורפים. חבר'ה, תבינו שאני הולך לחלק לכם את זה. תבינו שאני הולך לחלק לכם את זה. הולי שיט. לא 6-7 בשביל כל הצופים. יש בטח שזה יהיה 6-7 כי... וואי. טאקו? נשמור עוד אחד ואז טאקו. בבקשה. וואי, לא מאמין שעדיין יצא לנו את זה, יאללה. טאקו. קרוב. אם היה לנו עוד אחד, הייתי, לא יודע מה הייתי עושה. נפתח את זה או את הגולד? יאללה, נפתח את הרגיל קודם. לא 6-7. אוף. זה עם הטאקו, נשמור את זה בסוף. קודם כל את הגולד ואז את זה. אני בטוח שאחרי זה את ה-6-7. את זה ניתן לאח שלי לפתוח. יהודה, בוא, יש לך מזל אתה.
איי איי איי. צ'אט, אם אתם מתבאסים עם כל מה שיוצא פה, אז הכנתי לכם כבר 3 בייסים מפוצצים, סיקרטים טובים, כמו גרייפוס מדוזי 2 מיליון, לוס זאוסיטוס 9 מיליון, פוטוספוט 12 מיליון, בחלוקות, לא בהגרלות, חלוקות, אז תבינו, שווה לכם לעקוב בשביל לראות את הלייב, למצוא אותו, אני מציע לכם לעקוב. עכשיו, זו קומה מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. אני לא אפתח אותו ראשון, אני אפתח אותו ראשון, אני מרגיש שהוא, לא יודע, מרגיש שהוא טוב. פשי! מה זה לא קוקרצ'ה. קרקרצ'ה. טוב, סבבה, זה סיקרט. זה גם, נפתח את זה, יאללה. קרוב. נפתח את הרדיו, לא נפתח את הרדיו אקטיבו, נפתח את זה. וואי. איזה ידעתי. רציתי למשהו אחר. רדיו אקטיבי, לפחות זה. בבקשה. מי זה? לא סוג קוקרצ'ה, אחי. וזה עוד 10 מיליון. הולי שיט. אין, זה הולך להגיע אליכם. זה יגיע אליכם. עכשיו, זה מה שחיכיתי כל הסרטון. סיקרט לקי בלוק. נרים את זה, להביא מזל. להביא מזל. בבקשה. מה? וואט? לא יכולתי לפתוח, איזה דפוק אני. איזה פדיחה. יאללה, נרד למטה. וואי, תבינו שאם יוצא פה לסיקרט אני מחלק לכם את זה, באמת. בלייב שלך להיות באחד הימים הקרובים. אם יוצא פה משהו מעל פוטוספוט, אתם חייבים לרשום לערוץ ולשים לייק. חייבים. בבקשה. איי. ציפיתי לי יותר, לפחות פוטוספוט ציפיתי. טוב, לא משנה, כל זה הולך להגיע אליכם, ועוד הרבה סיקרטים שווים. אתם רק צריכים לרשום בתגובות שעשיתם הכל. ותשמעו את השם שלכם ברובלוקס. ומי שפה משחק גם סטיל הבריאות של פורטנייט, אז יש לי גם דברים שם טובים להביא לכם. אז תרשמו בתגובות גם את השם שלכם בפורטנייט רק אם אתם משחקים. טוב, נהניתי לצלם את הסרטון הזה. תרשמו בתגובות אם אתם צריכים את הבריאים התגודים האלה, כי אני לא חושבת שאתם צריכים. אבל אני בטוח שיש פה אנשים שאולי ירצו. טוב, אז יאללה ביי.